מה אתה שואל? נגיד, אני אעשה משהו שזה מעניין אותי, ופתאום בא לי להפסיק עם זה, לעשות הפסקה, ללכת לאנשהו ולחזור. אוקיי. וכאילו, אבל אני אמר לעצמי, למה זה מעניין אותי, למה אני צריך ללכת לשם ולהתרענן ולחזור. אוקיי, הוא אומר שהוא מתחיל במשהו מסוים שעושה לו טוב, אז הוא מרגיש שהוא רוצה לעשות הפסקה. מה הסיבה? מה השכל שבא דבר? מה המבנה של ההפסקה? מה זה הפסקה? הפסקה זה לעשות משהו אחר פתאום. ולמה אתה עושה הפסקות? למה אני עושה הפסקות? כי... מה המשמעות של הפסקה? לצאת ממצב מסוים למצב אחר. אוקיי, ומה גורם לך לצאת ממצב אחר למצב אחר? אני לא רוצה את המצב הזה, אבל אני כן אחשוב כמה הוא רוצה. כאילו, אני אוהב את המצב הזה, אבל עדיין אני רוצה את זה. למה אתה עושה את הדבר שאתה עושה אותו מלכתחילה? כי יש בו עניין, אני מעניין אותי. יפה. אוקיי, מה זה אומר? אז רגע, אז מה אתה רוצה? אתה רוצה את הדבר או אתה רוצה את זה שהוא מעניין אותך? זה שהוא מעניין אותך. טוב, בוא נתן לך את התשובה בפשיטות. תשובה פשוטה, מה אתה רוצה להרגיש טוב? Okay. כמה אתה רוצה להרגיש טוב? יש שאלה אחרת. עכשיו, בכל זאת, מה אתה רוצה להרגיש טוב? עכשיו תראה. אתה עושה פעולה שאתה חושב שיש בה יותר יתרונות מחסרונות. אלא מה? שום דבר לא מושלם, ולכן לפעמים אתה עושה הפסקות. מתי אתה עושה הפסקה? כשהחסרונות של הדבר מתחילים להציק לך, אז אתה עושה הפסקה, ואז כאילו אתה מתחיל להרגיש שהדבר הזה חסר לך, ואז אתה הולך ועושה אותו עוד פעם. אבל אם הוא באמת היה טוב, לא היית צריך לעשות הפסקה. תחשבו בהיגיון, אין שום דבר אחד בעולם שאתה יכול לעשות אותו, ליהנות ממנו ולעשות רק אותו. כל דבר טוב בעולם, אתה תהיה חייב לעשות ממנו הפסקה מתישהו. כל מטרה שלא תשיג, כל מטרה שלא תשיג, תמיד היא תימאס לך מתישהו. אין משהו בעולם שלא תרצה הפסקה, חוץ מדבר אחד, שהוא מושלם, אבל הוא לא נמצא פה בין המטרות הרגילות. אני נגיד, הייתה לי מטרה למצוא משהו שכשאני אמצא אותו, הוא לא ימאס לי. תבין, אבל בעיקרון, כל מטרה שלא תציב, זה ימאס לך, כי יש בזה גם חסרונות, אין מה לעשות. אבל למה? שאם בזה הרבה יותר חסרונות, היית עוזב את זה ולא היית חוזר לזה, אבל יש בזה גם יתרונות. זה הגיוני לך? זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל על השכל שבדבר, אתה מתחיל לעשות פעולה כי אתה רואה בתה יתרונות הרבה יותר מהחסרונות, אבל בתת מודע החסרונות שלה מציקים לך, ואז אתה עושה הפסקה, בפרט שכשאתה מתחיל לעשות משהו, אתה נהנה ממנו, ואז אחרי שאתה עושה אותו, הוא כבר לא חסר לך, ואז אתה כבר לא נהנה ממנו. אז אתה מפסיק, אתה נהנה מזה שאתה לא נצמד לחסרונות שלו, ואז הוא מתחיל להתחסר לך עוד פעם, אז אתה עושה אותו עוד פעם וכו' וכו'. הגיוני? מה הבנת? אם נגיד, אני רואה משהו, אני מתחיל לעשות משהו כי אני רואה את היתרונות שלו, ולאט לאט אני מתחיל לראות, גם את החסרונות שלו, ואז החסרונות שלו מתחזקים, ואז אני רוצה לעשות משהו אחר בשביל לא להיצמד לחסרונות שלו, ואז כשנומדתי מהתרומות של הדבר האחר, אז אני... וכשאתה מתחיל להרגיש חיסרון לדבר שהפסקת, אז אתה חוזר עוד פעם. כן. ואז זה... אפשר שאלה שלך? כן, אפשר שאלה. כאילו, חשבתי אולי ההסבר הוא, כי על אותה, אם הוא חוזר על אותה תופעה, אולי ההיגיון הוא אחר. בגלל שהוא חוזר לדבר, לצורה ההיא, הוא לא חוזר אליה כמו שהוא חוות קודם. ועדיין למה הוא חוזר אליה? כי עכשיו הוא נהנה ממנה כבר ענה אחרת, לא טענה שנהנה ממנה קודם. אבל זה נכון גם בלי קשר להפסקה, בכל רגע שאתה עושה דבר הוא כבר שונה מהרגע הקודם. כן, אבל יכול להיות שכאילו בזה שהפסיק, אז זה גרם לו כאילו... קודם כל הוא מדבר בחוויה שלו שהוא חוזר בדיוק לאותו פעולה, הוא לא אומר שהוא חוזר לפעולה. אני מדבר על זה בדיוק, על זה אני מדבר, בגלל זה כזה היה תמוע לי, איך זה יכול להיות אני חוזר אותו דבר בדיוק שמאסתי בו, איך זה יכול להיות? אולי זה שיגעון. זו תשובה אפשרית.
תגיד לי, מה, אתה לא יודע שבסוף תמות ואתה בכל זאת מתאמץ לחיות? אבל מה יותר היגיון? מה ההבדל? מה ההבדל? מה אתה אומר? איזה היגיון יכול להיות שבן אדם יתאמץ על משהו שהוא כבר יודע שהוא לא רצה אותו? כאילו, מה התכלית? הרי בכל מקרה זה לא יעשה לך טוב. מה התכלית להתאמץ לחיות אם בכל מקרה בסוף מתים? זו אותו שאלה. מה התכלית? מתאמץ כי יש עליהם חיים, הבנתי. כי כרגע הוא נהנה מזה. כי כרגע הוא חושב שזה עשה לו טוב. מה, אתה לא זוכר שקודם שהיית בזה זה לא עשה לך טוב? לא, לא זוכר. רגע, איזה אפשרות הייתה סבירה? למי? ההיגיון. מה האמת? רגע, אבל מה האמת? אתה אומר, איך יכול להיות שעל פעולה, שהוא ראה שהיא לא מביאה לו אושר, ובכל זאת הוא חוזר לעשות אותה. לא, כנראה שהוא חשב שזה יביא לו אושר, כי זה כבר פעולה אחרת, נכון? ולמה זו לא האמת? כי אם אתה תפעיל את השכל, אם הוא היה מפעיל את השכל, הוא היה מבין שאין שום סיבה שהפעולה החדשה תביא לו אושר, מה שהקודם לא הביא. אם אתה טיפש, אז אתה אומר, רגע, הפעולה הקודמת לא הביאה לי אושר, אולי החדשה תביא לי אושר. אבל אם אתה חכם, אתה אומר, מה זה משנה? הרי למה הפעולה הקודמת לא הביאה לי אושר? מסיבה מסוימת, אז למה שהחדשה תביא לי אושר? מצד מה שאתה אומר, אם הוא מפעיל את השכל עוד קצת, אתה אומר, מה, הוא לא הבין שפעם קודמת שהוא עשה את זה, זה שיאמן אותו, אז למה הוא מתחיל לעשות את זה עוד פעם? הוא לא יודע שהוא עושה פעולה שם שהיא לא נותנת לו אושר? לא, לא זה הפלא שלי, הפלא הוא איך זה נותן לו סיפוק. מה? איך זה פתאום נותן לו סיפוק. איך אותו דבר שבו... כי כרגע הוא רעב. בדיוק עכשיו נותן לו סיפוק. תשובה, תשובה, כי כרגע הוא רעב. איך יכול להיות שאם אתה אוכל אוכל ואתה שבע, אומרים לך, אתה רוצה עוד? אתה אומר לא, מה זה עובר שעה, ואתה פתאום אומר כן, אני רוצה עוד. אבל קודם אמרת שאתה לא רוצה עוד, איך זה יכול להיות? לא, בדיוק, אז הוא בא בנקודה אחרת, הוא לא בא עם אותה נקודה. הוא בא ממשהו אחר. אבל זה ברור, אבל זה ברור. עוד פעם, תקשיב, עכשיו מביאים לך לאכול. אתה אוכל, שבע. אז אומר לך, אתה רוצה לאכול עוד? אתה אומר לא, אומר לך לא, תאכל עוד. לא, אני שבע, לא רוצה לאכול. ואחרי כמה שעות אתה אומר, אפשר לאכול עוד, איך יכול להיות? אבל אתה אמרת שאתה לא רוצה לאכול עוד. אבל זה במקום אחר, כי אתה כבר רעב. למה? כי כשאכלת, היה לך את היתרון של האכילה, ולא חווית את החיסרון של הרעב. עכשיו נהיית רעב, ועכשיו אתה עוד פעם רוצה את היתרון של האכילה. לא? כן, זה נראה לא זה. בוא ניתן דוגמה. בוא נגיד שהוא קורא את הספר להיות אלוהים, וזה עושה לו טוב. הוא באמצע מרגיש שכאילו לא עושה לו טוב, אולי קורא אותו. בוא נגיד, באמצע הוא מרגיש שהוא צריך לעשות הפסקה. הוא מרגיש שהוא צריך לעשות הפסקה כדי להמשיך לקרוא בספר. אז הוא אומר, רגע, אם אני חושב שאני רוצה להמשיך לקרוא בספר, אז למה אני יוצא להפסקה? בוא נמשיך לקרוא בספר. מה התשובה? נכון, תמשיך לקרוא בספר. זאת התשובה. עכשיו בוא נביא תשובה נוספת. אם לקרוא בספר היה רק מושלם, רק טוב, אז הוא באמת היה קורא, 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 ולא מפסיק לקרוא. מה לעשות? שבכל דבר יש איזה חיסרון כלשהו, והחיסרון מעייף אותך, אז אתה אומר, מה לעשות? חייב לעשות הפסקה, נמלא את החיסרון הזה איכשהו, ואז נמשיך בדבר השני למען איזו מטרה אחרת. זאת האמת. הבנו?